בשנים האחרונות ההייטק הישראלי הפך לבית חרושת לאפליקציות בתחום הניווט ובתחום התחבורה. דניאל שמיל, כתב הרכב והתחבורה של דה מרקר, בילה בשבועות האחרונים עם אפליקציות בתחום התחבורה הציבורית שעשו את החיים שלו קצת יותר קלים. אז דניאל, לא צריך כבר להגיע לתחנה ולשאול איזה קו מגיע לעזריאלי או האם קו 5 כבר עבר? לא, אנחנו נראה אנשים עושים את זה פחות בעתיד כנראה, וכל אותם פרצופים מבולבלים ותמהים כשמסתובבים בתחנה המרכזית עשויים להיעלם. יש כמה אפליקציות שנותנות לך בדיוק את המידע הזה, מתי האוטובוס מגיע, איך להגיע למחוז חפצך, וכמה זמן זה ייקח לך. אז בדקת 3 אפליקציות שכל אחת מהן עם עונה על צרכים שונים, במידת דיוק שונה. הראשונה היא מוביט, שזה בעצם סוג של ווייז, זה תחבורה ציבורית. איך הייתה ההתנסות שלך? זה בדיוק כמו ווייז, תחבורה ציבורית. זה בעצם משתמש בחוכמת ההמונים כדי לתת לך מידע על התחבורה הציבורית. את מתחילה בתכנון המסלול שלך, לבחור כמה כמה החלפות את רוצה לעשות בין אוטובוסים וכמה הליכה לעשות בין אוטובוס אחד למשנהו. ובדרך היא מדריכה אותך ואומרת לך איפה התחנה, מתי האוטובוס יגיע, ועל האוטובוס עצמו, מתי כדאי לרדת ממנו. אפילו בסוף יש הדרכה בניווט רגלי עד למחוז חפצך. בהתנסות שלך, עד כמה האפליקציה הזו מדויקת? במרבית המקרים היא מציעה דיוק לא רע בכלל, היא קצת מפספסת לפעמים, אולי זה לא באשמתם, אלא באשמת מפעילי התחבורה הציבורית, אבל נותנת מידע אמין רוב הזמן. הבעיה היחידה היא שהיא נוטה בכמה טלפונים שבהם בדקנו אותה עליהם, נוטה קצת לקרוס, לפעמים גם בזמנים קריטיים, רגע לפני התחנה שבה את אמורה לרדת, ואם את מפספסת אותה, זה לא נחמד. ממש לא. האפליקציה הבאה שבדקת היא נטבאס, שהיא בעצם נועדה לענות על השאלה הפשוטה. מתי האוטובוס מגיע לתחנה? כן, זו אפליקציה מאוד רזה וממוקדת. את כבר נמצאת בתחנה, את יודעת מה הקו שאת צריכה, את רק רוצה לדעת מתי הוא מגיע, ואז מאוד קל להקיש כמה דברים באפליקציה, למצוא את הנתונים האלה, אפילו לראות על מפה עד כמה הוא רחוק ממך. ועד כמה האפליקציה הזו הייתה מדויקת? ברוב המקרים שניסינו, היא נתנה תוצאות מאוד קרובות למציאות. שמבחינת הנושא הזו, אפליקציה שהיא בעצם משלימה את מוביט, זה נותן את המידע על איך לנסוע, איזה אוטובוס לבחור, איפה לרדת, וזה עונה על השאלה מתי האוטובוס מגיע? זו אפליקציה שבמידה מסוימת חופפת למוביט. גם במוביט יש את המידע מתי האוטובוס אמור להגיע, אבל זו אפליקציה שמיועדת למי שלא רוצה להתחיל לחפש מידע ולהקיש המון נתונים ולקבל הצעות. הוא כבר יודע איך הוא רוצה לנסוע, הוא רק צריך שישלימו לו את המתי, כן, מתי האוטובוס הזה מגיע כבר. והאפליקציה האחרונה היא גוגל מפס, זו אפליקציה שאנחנו פחות חושבים עליה בהקשר של תחבורה ציבורית. איך הייתה ההתנסות שלך איתה? כן, גוגל מפס או גוגל בכלל עכשיו נכנסת לתחום הניווט גם בישראל, במכונית וגם בתחבורה ציבורית, ויש לה יתרון גדול מאוד שזה מפות באמת מרהיבות ו... מאוד קל להבין את המסלול של האוטובוס ואת מרחקי ההליכה בין התחנות או עד ליעד שלך. הבעיה היא שבפחות כרגע ברמת הדיוק היא סובלת מכמה בעיות קשות. אנחנו מגלים שהאוטובוסים, שזמני האוטובוסים לא נכונים, ואפילו חמור מכך, אוטובוס בכלל לא מיועד לעצור בתחנה שגוגל מאפס ממליץ לך לרדת בה. אבל אם אנחנו מסתמכים על מה שאנחנו רואים בחול, הדברים האלה נמצאים במגמת שיפור, ויכול להיות שעוד כמה חודשים אולי תהיה חוויה קצת שונה בגוגל מפס. ואותנו שורה התחתונה, מה ההמלצות שלך לנוסע? טוב, השורה התחתונה היא שמוביט היא עדיין האפליקציה המקיפה והטובה ביותר לתכנון מסע בתחבורה ציבורית. למי שלא צריך לתכנן, רק צריך לדעת מתי האוטובוס מגיע, נטבאס ייתן מענה טוב. גוגל מפס בינתיים אפשר לתכנן איתה למחשב את המסלול, ליהנות מהמפות, אבל היא עדיין לא מספיק מדויקת. תודה דניאל ונסיעה טובה. תודה ענבל.